לא ביטלו את התושבות שלהם, לא ביטלו כלום, מקבלים כספים מאיתנו, וזה בלתי ניתן לדעת. עכשיו, אני כל הזמן חושבת לעצמי, אם היינו עושים צעדים כאלה, לפני 20 שנה, אני לא הייתי פה היום, אנחנו לא היינו במצב הזה, הבת שלי השבוע הייתה חוגגת גיל 24, אז עכשיו אתם תיקחו את זה מעבר לדברים הגדולים, ותיקחו את זה למישור האישי, ותבינו איפה זה עומד. אנחנו חייבים ליצור פה סל של הרתעה, מערכת כוללת של הרתעה, גירוש מחבלים, גירוש בני המשפחה של מחבלים, זה חלק מסל הרתעה. המחבל הבא, שיעשה את הסיבוב שם בארמון הנציב, ויראה חיילים, הוא יחשוב מה הולך להיות למשפחה שלי, שהולכים לגרש אותם, שהילדים שלי בלי אוכל, בלי מים, ירעבו ברעב, ימותו ברעב מצידי אפילו, והוא לא יעשה את זה, והמשך לנסוע. זה מה שאנחנו רוצים לגרום, זה הנקודה.